יש הבדל גדול בין ראש השנה על פי ההלכה לבין ראש השנה שהגויים עושים אותו. ראש השנה שלנו זה עם בריאת העולם, אז זה באלף תשרה, וזה ביצירת עם ישראל, אז זה אלף ניסן. בתקופה הכי מאוזנת בשנה, באביב. שמור את חודש האביב. מה זה האביב? שיש לך איזון בין החום לבין הקור, בין הקיץ לבין החורף. אצל אומות העולם, ראש השנה זה בנקודת קצה, בשיא החורף, בתקופה שהימים הכי קצרים. תגיד, למה היא נפקא מינה? נפקא מינה שזה בדיוק ההבדל במהות בין היהדות לבין כל האומות האחרות. אנחנו יודעים שיש תפקיד לחורף, יש תפקיד לקיץ. יש תפקיד לחום, יש תפקיד לקור. יש תפקיד לחיים, יש תפקיד אפילו לא עלינו למוות. יש תפקיד לכל דבר. והקדוש ברוך הוא, אתה מחיה את כולם. והשילוב שבין כולם, הוא זה שבסופו של דבר, הוא יוצר את העניין, קונה הכל וזוכח חסדי אבות. אצל אומות העולם זה או אני או הוא. או זה, או זה, או אל הקיץ, או אל היום, או אל הלילה, או אל החושך, או אל האור, או אל השמש. זאת אומרת, אצלהם, הכל נמצא בקצוות. ואנחנו יודעים שהכל נמצא בהתכללות. לכן כתוב שלעתיד לבוא, השם יהיה אחד ושמו אחד. אחד הכוונה שכל המערכות כולם, כשהן משתלבות זו בזו, אז זה לעובדו שלכם אחד, יהיה רצון במהרה בימינו אמן.